אז ישיר משה ובני ישראל את השירה הזאת לאדוני, ויאמרו לאמור, השיר על אדוני, כי גאו גאה סוס ורוכבו. רמה בים, עוזי בזמרת יא, ואילי לישוע, זה אלי וענבהו, אלוהי אבי, ברוממנו, אדוני, איש מלחמה, אדוני. שמו מרכבו פרעו בחילו ירה בים ומבחר שלישיו טובעו בים סוף תהומות יחשומו ירדו במצולות כמו אבן ימין אחד אדוני נדרי בכוח, מנך אדוני, תרעץ אויב, וברוב גאונך, תהרוס קמך, תשלח חרונך, יוכלמו קקש, ורוח אפיך נרמו מים, ניצבו כמו נדן עוזלים, קפאו תאומות בלב ים. אמר אויב, ארדוף אשיג, אחלק שלל, תמלא אמון נפשי, אריק חרבי, תורי שמו ידי. נשבת ברוחך כי שמו ים, צללו כעופרת במים אדירים. מכמוך באלים אדוני, מכמוך נהדר בקודש, נורא תהילות אוסף אלה. נטית ימינך, תבלעם וארית, תחית בחזדך המזוג העלת, נהלת בעוזך אל נווה קודשך. שמעו עמים ארגזון, חיל אחז יושבת פלשת, אז נבעלו אלופי דום, אלי מואב יוחזה מורד, נמוגו כל יושבי חנן, תיפול עליהם ממטה מפחד, בגדול זרועך ידמו כאבן, עד יעבור עמך אדוני, עד יעבור עמזוק אני איתם, תביאמו ותתאמו בהר נחלתך, מכל לשבתך פעלת אדוני, מקדש אדוני כוננו ידיך, אדוני ימלוך לעולם ועד, כיוון סוס פרעה ברכבו פרשה בים, וישב אדוני עליהם את מי הים, ובני ישראל הלכו ביבשה בתוך הים, ותיקח מרים הנביאה אחות אהרון את הטוב בידה,
ותצאנה כל הנשים אחריה בתופים ובמחולות, ותען להם מרים, שירו לאדוני כי גאו גם סוס ורוכבו. רמה בים, ויסע משה לישראל מים סוף, ויצאו אל מדבר שור, וילכו שלושת ימים במדבר ולא מצאו מים, ויבואו מרתם, ולא יאכלו לשתות מים ממרה, כי מרים הם, על כן קרא שמה מרם, וילונו העם, על משה למור, מה נשתה? ויצעק אל אדוני, ויורהו אדוני עץ, וישלך אל המים, וימתקו המים, שם שם לו חוק ומשפט, ושם נישאו, ויאמר, אם שמוע תשמע לכל אדוני אלוהיך, והישר בעיניו תעשה, והאזנת למצוותיו, ושמרת כל חוקיו. כל המחלם אשר שמתי במצרים לא אשים עליך, כי אני אדוני רופאיך.